ונצליח, הרי אני מקשר את עצמי ונשמת כל הצדיקים האמיתיים שבדורנו, נשמת כל הצדיקים האמיתיים שוכן להפך בשלושה בעצמפת, נשמת רבנו הגדול גיס עולם נחל מובן, מכוח חוכמה ומנע בן נחל, ופגס, סוטר בנינו, גם כל ישראל, אמן. אני אצטרך פה את הקהילת עץ שלי, לא, את פותחת, ואולי את הכלי הזה, וגם את המחט. אני ממרכזת עכשיו את החיימר שיהיה כולו סביב המרכז, שכל החלקיקים של החומר יהיו סביב המרכז, והנה בשתיים שלוש העלאות, ברוך השם, תודה להשם, זה עבד. כשרק התחלתי ללמוד זה היה החלק שהכי תסכל אותי והכי היה לי קשה להשיג אותו, ממש עד כדי בכי. בשלב הבא אני רוצה להתחיל לפתוח את הפתח באמצע. בגלל שמתייבש לי ביד, אני מיד מרטיבה את זה. בלי מים זה מתחיל להתעכב. מתחילה להרחיב את הבסיס של הכלי בפנים. משטיחה את הבסיס. טיפה למורידה מהירות, אני תפתח את זה. אוקיי. עכשיו את כל החומר הזה, את כל העובי של החומר הזה, אני רוצה להתחיל להעלות. אני דוחסת מבחוץ ומבפנים בצורה מקבילה ולאט לאט עולה. חשוב לי שיהיה רטוב כדי שזה יחליק ביד. אם זה טיפה מתייבש זה מתחיל להתקע ויוצר ריקונים ועיוותים. מצד שני אני לא רוצה יותר מדי מים כדי לא לרכך את זה יותר מדי. העלה השנייה. תוך כדי שאני מעלה אני מרגישה שיש עובי אחיד לכלי. אם אני מרגישה מקום דק מדי, אני מפעילה פחות לחץ, מקום קצת עבה יותר, אני מפעילה יותר לחץ. אני שומרת על השפה קצת יותר עבה מהשאר, כי בסוף היא תקבל את הצורה שלה. שומרת גם שהשפה לא תיפתח יותר מדי החוצה על ההתחלה, כי הכוח הצנטריפוגלי אני רוצה למשוך את זה החוצה. סופגת מבפנים מים מיותרים כדי לא לרכך את הבסיס, שישאר לי מספיק חזק. אני רואה שיש עדיין הרבה מאוד חומר פה למטה, ואני תוהה אם אני רוצה את הכמות חומר הזאת. אני קצת מורידה מהירות עכשיו, הכלי כבר נהיה רך יותר ועדין יותר, ולכן הפעולות שלי צריכות להיות קצת עדינות יותר. אני אנסה להעלות עוד קצת חומר מפה. העיניים שלי קצת ארוכות מדי, וזה טיפה עושה לי חרצים, אבל אני אסתדר. אני לא רגילה לספור את זה. איזה כיף שלי, עכשיו יוצרת על האבניים, זה נס, זה נס, אנשים. 1.5 שנה לא נגעתי, תודה השם. אוקיי, עכשיו
אני רוצה להתחיל לתת לו צורה. נייבש קודם כל עם הכליה, זה קצת אוסף את כל החומר, מוציא את הסליפ, את החיימר הרך שמהול ביותר מדי מים ורק מחליש לי את הכלי. הרגשתי גם פה באזור הזה טיפה התחלה של רעד, מה שאומר שכבר אני לא יכולה לעייף את החומר יותר מדי. ניתן לו קצת בטן לכלי. איזו ספל זאת תהיה? תהיה ספל גדולה. אני תוהה איזו שפה לתת לו. כן, בגלל שהגדלתי את הרוחב של הבסיס, אז קיבלתי כלי רחב. נעגל את זה קצת עוד יותר אפילו, נמתח את זה החוצה. נדמה לי שפה נתחיל לתת לו שפה שטיפה נמלטת. וואו, זו יכולה להיות ספל מגניבה וכיפית שמכילה הרבה. למי שאוהב ככה לשתות ממנו. מנתקת מהבסיס, אבל עדיין לא מרימה את זה כי זה רך, ואני אתן לו טיפה להתקשות לפני שאני מורידה אותו מהמשטח. עוד לעוד ספר את הסיפור שלך, יש לך אחד יפה. גם כל הכאבים והחולשות שלך הפכו אותך אחד כזה, שלא מפחד ליפול, שלא מפחד לגדול. תו לתו נגן את הניגון שלך, יש לך אחד יפה. תרקוד כאילו העולם שר בשבילך, תראה הלב כבר מתרפא. ורק אל תפחד ליפול, רק אל תפחד לגדול. כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח, כאילו אין מחר לחיות היום. תחזיק רק להיום, כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח. תעוף הכי רחוק שאתה יכול, כי יש בך הכל. קח מכחול צייר את הציור שלך, יש לך אחד יפה. ואין שום דבר שיעצור אותך, תפליג לאן שרק תרצה. רק אל תפחד ליפול, רק אל תפחד לגדול. כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח, כאילו אין מחר לחיות היום. תחזיק רק להיום, כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח. תעוף הכי רחוק שאתה יכול, כי יש בך הכל. הפסקת
עוד לא הפסקתי